שלום חברים, והיום אני אראה איך לבנות דלת ידית בתוך מערה. אתם לא חייבים בתוך מערה, עשיתי בתוך מערה, זה עבוד מערה, פה יאבס לכם, תעשו מה שאתם רוצים, ואני אראה איך לבנות אותה פשוט מאוד. ואם אתם לא יכולים לסגור, אתם יכולים לפתוח ולסגור. אני פותח, אני יכול לסגור מבפנים, פשוט יש טאצ'ים. אתם יכולים להוסיף מה שאתם רוצים לפה, ואיך שאתם רוצים שזה יראה. אז איך שזה עובד. אז צריך קודם כל לשבור פה את הדברים. בואו נשבור את הלבר גם, כדי שאני אראה לכם. אוקיי, אז תמיד זה עדיין יעבוד. לא, זה עדיין זה לא עובד כבר. כי שברתי פה, זה אמור להיות ככה. אני אמור לשים פה. עכשיו זה עובד נכון. אוקיי. אז בוא נפרק פה את זה. אוקיי. הנה, תסתכלו, כל מה שצריך זה לשים פה לבר, או איפה אתם רוצים. ואז נשים שהוא יהיה, הנה נשים פה את הבלוק שנייה, אוקיי, את הרצון. אתם צריכים שהוא יהיה מאיזה, שפה יהיה בלוק, שיהיה רווח בלוק, ואז פה יהיה בלוק שהוא מתחת לבלוק ששמתם עליו את הלבר, לשים עליו רדסטון. ואז זה יפעיל את הרדסטון הזה. הנה, רואים טוב, עכשיו זה מופעל. אז הרדסטון הזה מפעיל גם את הרדסטון שפה. הרדסטון שפה מפעיל את הרדסטון הזה, הרדסטון הזה, ואת הפיסטון שפה למטה, סטיקי פיסטון. שני אלה זה סטיקי פיסטון. הם דוחפים את שני אלה, שזה דלוק. הנה, זה כרגע דלוק, אתם רואים? ואז תמיד תשאירו את זה דלוק, אם אתם רוצים שאף אחד לא יגלה את זה. למרות שהלבר הוא גלוי, אתם יכולים להסתיר אותו איך שבא לכם. ואז זה מזה. אז כן. ואז יש פה רדסטון שמוביל לעוד אזור כזה, ואז אתם עושים אותו דבר. ואז זה מפעיל את זה. אז בואו נסתיר פה את זה שנייה, אוקיי. ואתם לא רוצים שיראו את הרדסטון כמובן. אז, הנה, אם שמים פה לבר, אז אפשר פה, ושים פה טורצ'ים, כי חשוך פה, וקצת שלא יראו את הרדסטון גם בפנים, כי זה פחות יפה לראות את הרדסטון. אז שמים פה בלוקים, וזהו. ואתה יכול להיכנס לבייס שלך, בייס הסודי שלך. אז כן, זה היה קצר קצת, כי זה היה מאוד פשוט. זהו. כשעושים את הדלת הסודית הזאת, אתה יכול גם לעשות ככה, ואז יהיה צריך לשפוט את הבלוק הזה בשביל להגיע ללבר, או משהו כזה. אבל כן, זה בגדול הסרטון, היה קצר, זהו בכל סרטון. ושנהנתם, תעשו סאב, אז יאללה ביי.